עושים את זה לאט לאט. איך עושים את זה לאט לאט? זה שאני בא לפה זה כבר... על ידי ששואלים כמה שיותר שאלות. את עצמי או את עצמך? את עצמי. מה זה שכל? נגיד ששכל זה יכולת חשיבה. איך אתה מפתח את החשיבה? על ידי שאתה מאמץ אותה. איך אתה מאמץ אותה? על ידי שאתה שואל שאלות. עכשיו אם אתה עכשיו תשאל את עצמך 1,000 שאלות שאדם לא שאלת את עצמך. 1,000 שאלות. תגיד, אתה אומר, אני עכשיו חייב למצוא 1,000 שאלות שעוד לא שאלתי. לא נמצא 1,000 שאלות. למה ככה, למה ככה? הסתברותית, לחלק מהשאלות תבוא לך תשובה. והסתברותית, לחלק מהתשובות שבואו לכם יהיו לא נכונות, אבל חלק יהיו חצי נכונות. אם אתה תעשה את העדיף ביום למחר, למחרת אתה תשאל עוד 1,000 שאלות, אז הסתברותית שיבואו חלק תשובות, וככה המוח מתחיל להתפתח, שאלות תשובות, שאלות תשובות, שאלות תשובות. תאתגר את המוח בשאלות. ככה אתה עשית. כן. מה שאני עשיתי זה, אפשר להגיד שזה מה שעשיתי. לא, אז איך אתה... אני לקחתי את כל מה שאני חושב שהוא נכון, ושאלתי מי אמר שזה נכון. זה בעצם אין סוף שאלות. כל דבר שאתה חושב שהוא נכון, מי אמר שזה נכון? כל דבר. אבל זה מתחיל בדברים הקטנים. איך אני משכנע אותו, למה זה עובד ככה, הדברים הבנאליים, ומזה מעלים את הרף. יש לך הערכה כמה זמן לוקח לדבר כזה? כן, כן. תן לי רק הערכה באיזה מהירות אתה רץ, אני אתן לך הערכה תוך כמה זמן אתה מגיע. אני אשכל יום, אני מרגיש שזה שעה. כל יום שעה? כל יום שעה, ואני מבחינת פוטנציאל נורמל. וכמה כמות מאמץ אתה עושה? מאמץ? שעה זה נטו, אני לא חושב בשום דבר אחר. זה מאמץ... אפילו פיזי, מאמץ שכלי. לאיפה אתה רוצה להגיע? תגדיר לאיפה אתה רוצה להגיע. אתה מגדיר מהירות, עכשיו תגדיר את המרחק. אז אני אתן לך את הזמן. אני אגדיר את זה ככה, ברמות. נניח, אם היום השכל שלי פה... אתה מבין מה אני אומר? אתה, יש לנו כמה משתנים, זמן, מרחק ומהירות, נכון. אז אתה אומר לי, אם אני הולך במהירות מסוימת, מרחק מסוים, תוך כמה זמן אני מגיע, תגיד מה המרחק, אני אגיד לך תוך כמה זמן. אוקיי, אז אני אגיד לך את המרחק ברמה של... אם זה פה היום השכל, יש לנסה להגיע לפה. אוקיי, וכמה זה... ושעה כמה זה מייצג? אתה אומר, אם עשים זה פה, אתה רוצה להגיע לפה, ושעה, כמה זה מייצג שעה? זה העניין, שאני לא יודע. הערך, תן מהפכה, צריך להעריך את הדרך. זה העניין כזה. אורי, זה מהלך, צריך להעריך. אם יהיה פקקים בדרך, אם פתאום יקרה תאונה. שזה אמרתי, שעה נטו. מצד שני, גם הרגע שאתה כל יום עושה שעה, יכול להיות שפתאום אתה תופס תאוצה. נכון. מצד שני, יכול להיות שפתאום יש לך מחסום. שאלה, סדר גודל, זה ימים, שנים או עשרות שנים? זה לא כל כך משנה, זה כמו לשאול כמה זמן אני צריך לעבוד כדי שיהיה לי הרבה כסף. אתה רוצה שיהיה לך הרבה כסף, תתחיל לעבוד. ככל שתעבוד יותר, יהיה לך יותר, זה לא... זה אינסופי, מה שאתה אומר לי עכשיו, השכל זה אינסופי. מצד האמת, כן. אלא אם כן, תחליט טוב, עכשיו אני הולך על זה עד הסוף, אז תקבל הכל מכה אחת. קודם כל, הבנת? מה אמרתי? אם אתה רוצה להגיד מטרה מסוימת ואתה יכול, אתה חושב שיש לה סוף, אם לא, אז תתחיל לצעוד כמה שיותר, תרוויח יותר. כמה שתאסוף יותר, רווחת יותר. זה הבנתי? וזה בעצם... אם תקדיש שעתיים ביום, יהיה לך כפול שכל, תקדיש 3 שעות, אלא פי 3. זאת אומרת, השכל, כמו שאמרתי, זה דבר אינסופי יותר. אלא מה? שבעל הנייר הוא אינסופי. בסדר, על הנייר, זה אינסופי, יש אינסוף דברים להבין. אבל בפועל הוא לא אינסופי, בפועל הוא סופי. כי את המהות של הדברים, בסוף כל הדברים זה מבנים שחוזרים על עצמם. תבין, השכל זה תבניות שחוזרות על עצמם, אז בצורות אתה לא יכול לדעת את הכל, אתה לא יכול לדעת את כל השפות. אתה צריך זמן אינסופי לדעת את כל הדברים שאפשר לדעת. אבל במהות של הדברים, אז זה תבניות שחוזרות. אם אתה תלמד את התבניות, ואת התבניות של התבניות, ואת התבניות של התבניות, אז אתה בסוף יכול להגיע לאיזו תבנית אחת, שאם תבין אותה, תבין את הכל. ולכן זה סופי. אבל זה תלוי כמה תעמיק. לתוך התבניות של הידע. זאת אומרת שאחרי שאתה מקבל תשובה, תשאל את עצמך למה התשובה היא כזאת. תגיד, אתה שואל שאלה, קיבלת תשובה, שואל שאלה, קיבלת תשובה. עכשיו תגיד, רגע, רגע, למה התשובה כזאת? מה עומד מאחורי התשובה? למה זה ככה ולא אחרת? תיכנס לעומק של הדבר. עד שאתה תגלה מבנים מסוימים. אוקיי. אז איך מגיעים לדבר הזה? האם יש לך תהליך מסוים שבו... מתחילים. מתחילים זה בטוח. אבל
אבל... איך מטפסים עליו? מתחילים. כמו שמישהו אומר, אני צריך לסדר את החדר, איך להתחיל? תתחיל. אם אתה תעמוד במקום, זה בטוח יישאר אותו דבר. זה בטוח, אבל אם אני אתחיל... יש לך צלחת עם אוכל, מאיפה אתה מתחיל לאכול? אבל תצא עם אני למעלה. אוקיי. זה מחויב? לא. עכשיו, לכאורה, אם יש צלחת עם אוכל, לכאורה אם יש לך צלחת עם אוכל, יש בזה היגיון. תתחיל עם הדברים הכבדים, תתחיל עם הדברים הקלים, תתחיל עם מה שאם תאכל לא תשאר לך מקום לאחר כך. אבל פה באופן ספציפי זה לא ככה. למה? כי יש יתרון וחיסרון לכל דבר. זאת אומרת, זה לא יהיה נכון להגיד תתחיל בזה או בזה. כי מצד האמת אתה צריך את הכל באותו מידה. הבנתי, אני חייב להתחיל, זה ברור. אבל אני לא יודע מה יהיה הדרך. אמרת לי לשאול שאלות. ולקבל את התשובות. למה לפה זה בטח חלק מהתהליך. באופן יחסי. ואתה אומר, זה כבר יבוא. תעשה, זה יבוא. לא, לא יבוא, זה בא. זה בא. לא, יבוא, יבוא פירושו, אם תעשה את המספיק פעים, אז זה יבוא. זה בא תוך כדי. זה בא תוך כדי, עובדתית זה בא תוך כדי. זה כמו תוך כמה זמן תרד במשקל, אם תרוץ על ההליכון, נגיד. זה לא. אם תרוץ שנה שלמה, אז תרד. לא, תוך כדי שאתה רץ, אתה יורד. בטח באו פה הרבה אנשים. כן. ובאים הרבה אנשים. האם ראית מישהו, שמבחינה סטטיסטית, אתה יכול להגיד לי ממוצע, תשמע, ממוצע פה אם תבוא שנתיים וחצי. לא, זה תלוי בך, זה תלוי בך. לא, לא, תלוי בי, אבל בכל זאת, אם אני לא שונה מה... לא, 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 אין, אין דבר כזה. אחד יכול לקחת לו שעה, ואחד יכול לקחת לו... כן, כי זה תלוי מאיפה באת קודם, לא כן. זה תלוי, אם נגיד תבוא דוקטור למשהו מסוים, שלפני כן כבר המוח שלך התפתח המון, אז רק צריך להשאיר לך משהו קטן. אם אתה אף פעם לא למדת לקרוא ולכתוב, תראה. צריך לדעת, וזה לא בהכרח. יכול להיות שאם אתה לא יודע לקרוא ולכתוב, אפילו אולי יש לך יתרון. תלוי, זה תלוי. תמיד יש סטטיסטיקה, מי... עושים, הבעיה בשאלה שלך, שאתה לא יודע לאיפה צריך להגיע בסוף. אתה שואל תוך כמה זמן, לאיפה צריך להגיע בסוף. לא, אם מישהו הגיע, נניח בסוף הזה. פה, בחבר'ה. זה תלוי בך, זה תלוי בך. אני יודע. אבל השאלה אם יש עקומה כזאת, אתה יודע, אלו... העקומה היא שככל שתתמיד יותר, יותר הרבה, יותר מהר, תגיע יותר מהר. זה נכון מצד ההגדרה. ככל שתרוץ יותר מהר, יותר שעות בעירום, אז תגיע יותר מהר. אני מסכים, אבל אני חושב שהיה לך פה איזה 300 איש, לא רק הזמן. שני אנשים הגיעו תוך שעה, שני אנשים הגיעו תוך שעה. כמות האנשים שאמרו שהגיעו היא גדולה. כמות הם הגיעו. כמות האנשים שאמרו שהם הגיעו, שמבחינתם הם הגיעו היא גדולה. שאלה מבטיקה. מה? שאלה מה הגדרה של הגיעו. בוא נגיד, נסתמך אפילו... כמות האנשים שמרוצים היא גדולה, אבל כל אחד זה לפי המטרה שהוא הגדיר. יש בן אדם שרצה משהו מסוים, ובא, והשיג את זה, והוא זה, הוא מרוצה, תוך פגישה, תוך כמה פגישות, כל אחד לפי מה המטרה שלו, לפי הרצון שלו. אבל אני אמור לשאול אותך למה אתה שואל את זה, נכון? למה אתה עושה את החישובים של אחרים? זה באמת משנה, לא אם, לך, אם היו אומרים לך שלכולם זה לוקח שנה, ולך לוקח 100 שנה, זה משנה. אם אתה בכל מקרה צריך את זה, אז מה אכפת לך שזה בסדר? אז לוקח 100 שנה, זה מה יש. אז ככה, אתה שואל אותי, הרקע שאני באתי... אחד נכנס, כן. הוא רקע הנדסה. אז בהנדסה תמיד אתה חייב לעשות הערכות. זה לא נכון. אתה צריך לעשות הערכות, לא. גם בהנדסה אתה לא עושה הערכות. בהנדסה אתה עושה הערכות רק כשיש לך אלטרנטיבה לעשות משהו אחר. בהנדסה אתה עושה הערכות כשיש לך כמה פרויקטים ואתה לא יודע מה לקחת ומה זה, מה שם אתה עושה הערכות. אם אומרים לך זה חומרי הגלם, זה מה אתה חייב לעשות. אין לך שום אלטרנטיבה נוספת. אתה לא עושה את זה, אתה מת. אתה מתחיל לעשות. כמה זמן ייקח, ייקח. לא, זה לא ככה. מה לא ככה? אבל מה נבדוק? יש מנהל לראות גשר, זה הפרויקט, זה המשלים, זה האנשים. מסתכלים על קשרים מסביב, אז זה וכל זה. טוב, אני בערך עושה את זה בשנתיים. מה זה משנה כמה זמן? כי אני צריך לתת הצעת מהר למשל, וצריך לתמחר את זה. תשים לך מה אמרתי. לא, אתה לא צריך לתמחר את זה. זה בהנחה שיש לך אלטרנטיבה. אחרת, אתה אומר, בוא נבדוק אם כדאי לי לעשות את הפרויקט הזה או לא, אם הלקוח יהיה מרוצה עליו. אבל בהנחה שאין לך אלטרנטיבה אחרת, אז זה לא משנה. הלקוח לא ייתן לי את הפרויקט הזה ולא תהיה לו הערכה. אבל בהנחה שהפרויקט כבר קיים,
וחייבו אותך, מלך אמר, אתה צריך לעשות. אם לא, הורגים אותך. אז זה משנה כמה זמן זה לוקח. אוקיי, אז זה לא המצב. אבל זה המצב פה. כן, אז בכלל למה זה המצב? כי אם יש לך רצון שיהיה לך כמה שיותר שכל, אז מה זה משנה הערכה? 300 שנה. אתה מבין? זה לא משנה. תראה, אם היו אומרים לך, אם אתה תלמד 300 שנה, אז תקבל שכל. אתה אומרים, אולי בשביל התועלת של השכל לא שווה לי 300 שנה. אבל אם אומרים לך, אתה תלמד, וכל פעם שתלמד תקבל יותר שכל, ותסיים בעוד 3 מיליון שנה. אז זה משנה, אם אתה רוצה את השכל, אז אתה אומר, ביחס להשקעה שווה לי התשואה, מה אכפת לי כמה זמן זה יימשך? תבין מה אני אומר? מה אתה מבין אותי? אני מבין את הדבר הבא. אם אני רוצה משהו מסוים, אני אוהב לקרוא לזה שכל, כי זה דבר שרוצים יותר מכל, אני... אלה שיש להם שכל רוצים את זה יותר. כן, רוצים יותר. אז מה זה משנה כמה זמן זה ייקח? אתה מקבל תמורה עבור כל שעה שאתה מקדיש לזה. נכון. מיידית. אז אם אתה רוצה... כן, כי אם אתה אומר, תראה, למה אני רוצה שכל? כדי לפתוח 1, 2, 3. מה אני צריך להשקיע בשביל שיהיה לי שכל? אז בוא נבדוק, שנה, שנתיים, שלוש. אבל זה נכון, בתנאי שאומרים לך, אתה לא תקבל שום שקל עד שלא תסיים את הפרויקט. זאת אומרת, כן, אולי לא שווה לי להשקיע כל כך הרבה שנים בשביל ככה, ומי אמר שאני אסיים את זה, ומי אמר שאני אסיים את זה. אבל תקשיב, אתה תעבוד כמה שעה, ואתה הרווחת. ואתה בכל מקרה צריך את זה. אז מה, כאילו... במקרה של השכל אני... כמו נגיד שיש לך מינוס, ואתה רוצה לצאת ממנו, אז אתה שואל תוך כמה זמן אני אצא מהמינוס, ואם אני לא אעבוד? לא, אתה צריך לצאת מהמינוס בכל מקרה, תעבוד כמה שיותר, תסיים את זה יותר מהר. זה משהו שצריך לסיים אותו, כאילו, ואתה אומר, כן, ואם זה אני אף פעם לא אסיים אותו, אז מה, אבל אתה עדיין רוצה להקטין את המינוס, נכון? אתה מעדיף שיהיה לך פחות מינוס. כן, אז מה שנשאר לי בראש, השאלות שלי נובעות מסקרנות. מה? אמרת, למה אני שואל את השאלה? אז יש לי סכנות. לא, אני הסברתי גם למה אתה שואל את השאלה, כי השאלה כמה זמן זה לוקח, היא בהנחה שאתה תקבל את זה רק אחרי הכל. לא. כמה זמן זה לוקח? אתה צריך לשאול את עצמך שאלה אחת. מה אני רוצה, האם זה נותן לי את התועלת הזאת או לא? זה הכל, כל השאר זה סיפורים. אתה רוצה משהו? זה אני מסכים. אתה חושב שבאופן יחסי, כמות ההשקעה שלך מביאה לך תועלת באופן יחסי למה שאתה רוצה? זה הכל, לא משנה לך מה אחרים, מה פה משהו. אתה יכול לשאול, אתה יכול לתת לי טיפ לעשות את זה יותר מהר, זה כן. אבל מה, כמה זמן זה לוקח, זה לא משנה. אם אתה רעב, אומרים לך, האוכל נמצא שם, אתה לא שואל כמה זמן ייקח לי להגיע. אתה מתחיל ללכת. מה זה משנה כמה זמן, ייקח לך 100 שנה, אבל אם לא, אתה מת. אז אתה אומר, אני צעד, אולי יקרה נס, אני אגיע יותר מהר. בפרט שפה, אבל בפרט שפה, שאתה מתחיל למלא את הרעב תוך כדי הליכה. כי אם אומרים לך, אתה תלך לשם, ייקח לך 100 שנה, אתה אומר, למה לי גם להתאמץ לגמרי למות? אני בכל מקרה לא אגיע. אבל פה אתה מקבל מזון תוך כדי הליכה. זה ברור, זה הבנתי. אז אם ככה, למה אני שואל את השאלות? האלו? למה שאלת או למה אתה שואל? למה אני שאלתי את השאלה? זה... סקרנות כמובן, אולי אסור לי שואל. לא, אתה שאלת כי לא היית מרוכז. אתה שאלת כי אתה פספסת את התמונה.